כן, עובד. טוב חברים, שלום לכם, אני אומר לכם שלום מראש, למרות שהשלום הזה כנראה יגיע אליכם ככה באיחור מסוים. המניות הטכנולוגיות התגברו עלינו, שלום לכל החברים פה. אני רוצה להגיד לכם משהו באופן כללי על התורות של רבנו. וזה כאילו דברים שהם אפילו כתובים, ואף על פי כן זה חידוש גדול, לי זה היה חידוש גדול להבין את זה. מי שהיה ביום שבת בבוקר בקידוש, אז דיברנו כאילו היה מין כזה משהו, על משהו בלתי אמצעי כזה על המפגש עם התורה, וכל אחד מהרמים סיפר כאילו על איפה פגשו אותו הקולות והברקים של מתן תורה. מי שלא היה הפסיד. כן, נכון, בסה גדולה. ברוך אתה אלינו מלך העולם שהכל יהיה מדברו. אני סיפרתי את הסיפור שלי, אבל היה נקודה שאני כן רוצה להתעכב עליה שנייה, כי היא הבהירה לי איזה נקודה בכלל בתורות של רבנו. אנחנו נלמד על תורה כ"א דרך אגב, שעל פרשת שבוע, בעל אותך את הנרות. אמרתי שהדבר שמאוד הליב אותי כשפגשתי פעם ראשונה את לימוד התורה, שם זה היה בהקשר של גמרא, כן? זה שבעולם מקובל שיש שני סוגי לימוד, יש לימודים ריאליים ויש לימודים הומניים. אתם מכירים את זה או שבתלמוד תורה לא היה את זה? ריאליים זה מתמטיקה, פיזיקה, כימיה, ביולוגיה. הומניים זה ספרות, חיבור וכדומה, כן? אז כל התחום הריאלי הוא מאוד חד, מאוד ברור, אבל הוא מאוד יבש. זה מידע יבש. וכל התחום ההומני הוא כיפי, אבל הוא כאילו לא חד. זה לא חד. והדבר שמאוד מצא חן בעיניי בלימוד התורה, שהגמרא היא כתובה בצורה מאוד, יש שם מידע מאוד מאוד חד, פלפולים, מצד שני, אבל זה לא ספר העברת מידע בכלל. כי אם זה היה ספר העברת מידע, למה צריך את האב האמינות שנדחו? ולמה צריך את הסיפורים שבאים בצורה אסוציאטיבית, שזה הכי נחמד. יצא לכם לראות את זה. הגמרא אומרת, מי אמרה בשם רב אבא בר אבא, רב אחא בר אבא, או רב אחא בר יעקב, ופתאום היא מביאה סיפור שהיה איתו. כן, צורה אסוציאטיבית. אז אחרי הרבה שנים שמעתי פעם הרצאה על לימוד התורה, דבר נפלא. אחד שהוא מומחה בלימוד הגמרא לתלמידים צעירים ולא מנוסים, אז הוא אמר, למה באמת הגמרא כתובה בצורה כזאת? אז הוא אמר, כי ככה המוח שלנו עובד. המוח שלנו עובד בצורה אסוציאטיבית. הוא לא עובד בצורה של מידע. אנחנו רואים משהו, נזכרים במשהו, נזכרים בעוד משהו, נכון? אז הוא אמר, ברגע שאתה מלמד רק באופן של העברת מידע, אתה פוגע בחשיבה האנושית. אתה מחבא משהו בבן אדם. הבנתם? כזה משעמם? לא רק בגלל משעמם. לא רק בצד אחד כזה. זה כאילו לא פונה לכל הקומה שלו. עכשיו, כשמבינים את הדבר הזה, אני רוצה לפתח טיפה את הנקודה, למרות שבזבזנו זמן פה עם, עם הטכנולוגיה. סתכל אבל אם זה מצלם רגע, שלפחות שאני... כן? מצלם? והקולות זזים כשאני מדבר? העם רואים את הקולות, בסדר. אז רואים שהתורה שבכתב, היא גם כתובה באופן לא של העברת מידע. קודם כל מתחיל בסיפורים על אברהם, יצחק ויעקב, וחביבה שיחתם של עבדי אבות, יותר מתורתם של בנים. עריכות מסוימת, דברי תורה עשירים במקום אחד, עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. תילי תילים של הלכות זה כהררים התלויים בסערה. בהלכות שבת. כל הלכות שבת תקועות באיזה משהו מאוד קטן. לומדים יקשים, לא תבשל גדי בחלב עמו. אם עברת מידע, למה להגיד את זה ככה? אתה רוצה לדבר איתי על איסור אכילת בשר בחלב? דבר איתי על בשר בחלב. למה אתה כותב גדי בחלב של אמא שלו? 40 יקנו, אתה רוצה שניתן 39 מלכות, למה אתה אומר 40 יקנו? התורה היא לא העברת מידע. אותו דבר רואים בגמרא, אותו דבר רואים בזוהר הקדוש. גם כן, רבי שמעון מספר, מעשה ברבי יוסי, רבי חייא ורבי אלעזר, אבו עזלה ואורחה, וראו, פגעו בבן אדם. אתה רוצה להעביר לי עכשיו את תורת הקבלה? תעביר לי את תורת הקבלה. הבנתם מה שאני אומר? אלא. כשיש התגלות התורה, הנה קיבלנו ליווי מוזיקלי.
כשיש התגלות התורה, יש דבר בעולמות העליונים שנקרא תורה. ואין לנו השגה בזה, זה אור האינסוף, קודשא בריך הוא ראית בישראל כול אחד. זה אור אינסוף. וכשהתורה הזאת מתגלה בעולם, זה לא מידע שמתגלה בעולם. זה השגת אלוקות שמתגלה בעולם, מוריי ורבותיי. איזה הגזמה. שים קבלת שבת ביום שלישי. אז שימו לב, חברים, אמור מעתה, כשיש התגלות של התורה, כשהתורה מתגלה בעולם, זה בהכרח מתגלה באופן מורכב. המורכבות שבזה היא מחייבת. זה כמו, אני אתן לכם דוגמה, זה כמו אם בן אדם רוצה להעביר איזשהו מידע, לעומת כשהוא רוצה להעביר את זה, באופן שזה יתחרז כשיר בתוך מנגינה. נכון? אם אני רוצה להעביר רק איזשהו סוג של מידע, אז אני מעביר אותו בצורה מסודרת. א', ב', ג', ד', שלום. אם אני רוצה להעביר את זה כשיר, אני מחויב להרבה יותר דברים. אני מחויב לחרוזים, חריזה. אני מחויב לאורך מסוים של משפטים שיכול להיכנס בשורות של השיר ש... אני צריך שזה יתאים למנגינה. כי אני עוסק פה בשירה. אני לא עוסק פה בעברת מידע. הבנתם? הוראות... על מייחם, איך מפעילים אותו, זה מאוד קל לכתוב. שיר זה יותר מורכב. אז זה באמת משה רבנו, הדיבור שלו בתורה הזה, נכון? כתבו לכם את השירה הזאת. כשהוא דיבר מעצמו, הוא דיבר שירה. עכשיו, מה אני רוצה להגיד לכם? כלפי מה אני אומר את זה? יש הרבה ספרים שהם ספרי ביורים. למשל, איזה ספרים יש לנו, ספרי קודש, שהם ספרי ביור? מה? לא. גמרא זה התגלות התורה. הלכות. בא הרמב״ם, זיכרונו לברכה, וכתב את משנה תורה. ועוד הוא כותב בהקדמה. בן אדם יוכל לקחת את התורה שבכתב ואת הספר שלי וזהו, ולא צריך שום ספר בעינותם. לא עבד. עם ישראל ממשיכים ללמוד את הגמרא עם כל האבמינות שנדחו, ועם כל הסיפורים שאיזה ישמעאל אחי אומר לך למה הדבר דומה. למה? כי העניין שלנו זה לא העברת מידע. העברת מידע זה חשוב מאוד. בגלל זה אנחנו, בסופו של דבר, כדי לדעת איך להתנהג, אנחנו פותחים שולחן ערוך. אבל אם בן אדם מבין שיש פה איזה פן שחסר לו בללמוד רק הלכה. כי ההלכה זה מה צריך לעשות, אבל בגמרא יש הרבה מעבר לזה. למה נזכרתי בכל זה? כי פתאום חשבתי בהקשר של התורות של רבנו. זה פי לפלאות התורות של רבנו. גם היה אפשר לשאול את אותו דבר על רבנו, מה זה ה... היו אחרים שאפילו ניסחו את תורת החסידות בצורה מובנית, מסודרת, כמו ספר התניא, או אפילו מושגים עמוקים בקבלה שבאו וניסחו בצורה מובנית ומסודרת, זה, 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 10 ספירות, זה, ככה האורות משפיעים בהם, וכו' וכו'. ורבנו לא דיבר ככה. לא רק זה, רבנו גייס לעזרתו סיפורים הכי תמוהים מהגמרא. רבא ברבר חנה, רבי יוחנן משתייר, רבי יהודה אינדוע, איזה סיפורים שאף אחד לא מתקרן. דווקא את זה, דווקא. והכל כתוב בצורה. כי רבנו זה התגלות של תורה. זה לא ספר בירורים. זה התגלות חדשה של תורה בעולם. ובגלל זה, התורות של רבנו היו מושפעות ממי הנוכחים שם. בתורה סמך זין בחלק שני, רבנו אמר, כספד על סילוק הצדיק, זה היה בהסתלקות של רב לוי יצחק מרדיצ'ו. תורה שלמעלה, כי זה הכל, זה תורה שעכשיו, זה מי ששואב, זה הצדיק יסוד עולם, שהוא שואב, זה קשור להמשך, מקיפין של תורה מעולמות העליונים ומוריד אותם, ואתה לא אמור לשאול אותו, רבנו, למה אתה לא מסביר בצורה יותר דידקטית, מובנית, כי זה לא העניין שלו בכלל. אחד שיודע לעשות את זה, זה לא כי הוא יותר גדול מרבנו. להפך, כי הוא לא הוריד עכשיו תורה, הוא כתב ספר ביאור, שזה מאוד חשוב, אל תבין אותי, לא נכון. מאוד חשוב הביאורים. אבל זה רק ביאור. לדעתי, לי זה ממש סידר משהו בראש, והעליב אותי מאוד להבין. אנחנו שומעים פה שירה. רבנו אמר שהתורות שלו, הוא אמר, אם הייתי אומר את זה עם המנגינה והריקוד, לא היה נברא שלא היה מתבטל לזה. שמעתם כזה דבר? תורה שיש לה... ניגון וריקוד. רבנו נגע במקומות שמי, אף אחד לא נגע בהם. אז חושבים שזה דיבור כזה באלמה, רבנו.
אמרו פעם לרבנו שזה מדהים, שבתורות שלו יש הרבה מהזוהר, רבנו אמר את כל הזוהר, כל כתבי ארי ועוד יותר מזה. כאילו, אתה רגיד שמסביר נגיד דברים, מורות וכאלה, זה לא ביור, זה תורה כאילו. זה תורה, אבל לא זה רק מה שאני רוצה להגיד. לא ביור משהו. אני רוצה להגיד שזה פועל בכל הרובדים של הבן אדם, בגלל זה יכול להיות בן אדם אוהב חוכמה. שילמד ליקוטי מוהר"ן ויתפוצץ לו המוח מהגדלות התורנית, ובמקביל יכול להיות בעל תשובה של יומיים מנתניה, שהוא קורא תורה של רבנו ומאיר לו אור עצום ונורא. כי זה לא, כי יש פה, זה שירה. זה כמו שבאמת מוזיקה, אפרופו הליווי המוזיקאי שגם לנו פה. אבל לא, אבל אפרופו, משל שאמרתי על השירה, רואים שמוזיקה טובה אמיתית נוגעת בכולם. יכול להיות אדם גאון מוזיקלי שהוא יתפלא איך הלהקה הזאת כתבה את השיר הזה. והוא יפכה בשיר הזה, ויכול להיות גם באדם מאוד מאוד פשוט, שגם יפכה בשיר הזה. כי זה פונה לכל הקומה. אתם איתי? כי אם חיוונת את העניין פה? בטח שלא, כי לא הקשבת. טוב. בסדר, עכשיו אנחנו הולכים להתחיל ללמוד תורה. מה? תראה ביוטיוב אחרי זה. כן, תראה, עיין שם. אין במצלמה אחרי זה. עד שזה יעלה ליוטיוב, מי יודע, בעזרת השם, או שלא יעלה מניעת שנזכה בזה. מתי חוזר הצלם שלנו? את זה אתה יודע לעשות? אולי. טוב, בוא נתקדם. אנחנו הולכים ללמוד תורה על פרשת שבוע. פרשת בעלותך. שהיא באמת, יש כמה, כל התורות של רבנו, כמו שאמרנו, נפלאות, יש כמה תורות שהן ביטול הבחירה. לדעתי. אם אתה מקשיב, אתה מבין שאין, זה לא מוח אנושי, זה כמו שבאם, בהר סיני היה ביטול הבחירה. עמדו, רואים, כל העם רואים את הקולות, רואים דברים, תופעות. זה תופעה. זה תופעה, זה לא יכול להיות הדבר הזה. איך רבנו מקשר את תחילת פרשת שבוע, עם סוף פרשת שבוע, באיזה הקשר מדהים, ואתה יכול להוציא מזה סדנה לעבודת השם. שכל ילד, אתה יכול להסביר את זה לילדים בכיתה א'. טוב, יאללה, עד כאן שלב ההתלהבות, בוא נתחיל. למרות שכל התורה היא להתלהבות. תכף נראה את זה. כל התורה עוסקת בהתלהבות, אז זה היה ראוי לפתוח את השיעור הזה בסדרת התלהבות קטנה. טוב. תורה כף א', לשון רבנו זיכרונו לברכה, בעלותך את הנרות. פרשת שבוע מתחילה, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה, הראו שבעת הנרות. יש פה שאלה, כן? מה זה בעלותך את הנרות? בדרך כלל נרות מדליקים, לא מעלים, נכון? חז"ל שמו לב לזה, ורש"י מביא את זה בפירושו הקדוש, פירש רש"י שתהיה שלהבת עולה מאליה. הציווי להדליק את הנרות זה עד שתהיה שלהבת עולה. היית חושב שזה כמו קבתיים זקוק לה כזה בחנוכיה? נכון. אז יש מצווה להעלות את הנרות. שהנרות יעלו, שתהיה שלהבת עולה מאליה. אז בוא נראה מה זה ברוחניות המנורה. מה זה, באמת כתוב שאהרון היה לו חלישות הדעת, שהוא ראה את כל הנשיאים שהקריבו קורבנות, והוא לא הביא כלום. אז השם אמר לו שלך גדולה משלהם. ששלהם זה כל זמן שבית המקדש קיים, ואתה מצוותך עומדת לעולם. אז הרמב"ן שואל, איפה היא עומדת לעולם? הרי גם כשחרב בית המקדש, הפסיקו להדליק גם את המנורה. מה? מה הרמב"ן? כן, שבנרות חנוכה זה מתקיים. לפי התורה של רבנו, אבל אולי אפשר להסביר יותר, רבנו הולך להסביר מה זה במציאות שלנו, יש מנורה, גם לנו יש מנורה. וגם את המנורה שלנו צריך להדליק, וגם עלינו חל המצווה שתהיה שלהבת עולה מאליה. אז את זה אנחנו נראה איך זה עובד. אומר רבנו, כתיב אחור וקדם צרתני. בריאת האדם הייתה בשתי בחינות. אחור וקדם. נכון בפשוט, חז"ל אומרים את זה שהוא נברא דו פרצופי, שהאדם וחווה נבראו גב אל גב מחוברים. זה היה בתחילה באדם אחד. ואז הייתה הנסירה, כאילו הם הפכו לשני ישויות נפרדות, והתיקון זה שיחזרו ויתחברו פנים בפנים. כן? שזה כאילו סוג של ייחוד יותר גבוה מאשר אחור באחור. אבל דוד המלך כשהוא אמר את זה, הוא אמר את זה על עצמו, אחור וקדם צרתני. אז הוא אומר רבנו, כי יש שכל שאדם משיג אותו על ידי הקדמות רבות.
והשכל הזה מכונה בשם החור. ויש שכל שבא לאדם בלא שום הקדמה, אלא על ידי שפע אלוקי. וזה מכונה בשם קדם, בשם פנים. אז צריך לשים לב פה. קודם כל, הבנו שני סוגי השכלים. יש שכל שאדם, הוא נקרא בשם החור. למה? כי הוא מגיע באיחור זמן. זה גם, הוא פחות ברור. זה, כי, זה, כשאתה לומד על משהו, זה כמו לראות מישהו מאחורה. אתה יכול לזהות שזה הוא. אבל אתה לא רואה את הפנים שלו. לכן השכל הזה נקרא החור. זה השכל שאנחנו מכירים כולנו. והם לומד, ובדבר הזה זה לא כזה משנה אם הוא למד עכשיו מתמטיקה, או להבדיל אם הוא למד משנה. זה השכל שם מתייגע, מה זה שור, מה הוא עשה, מה זה נקרא לנגוח, ומה זה פרה. זה שור שנגח את הפרה. יש שכל אחר לגמרי. זה נשמע שאחרי שהוא עשה את כל, כל העבודה הזאת, כל ההקדמות הרבות, בסוף הוא כן משיג אותו בפנים. חכה, חכה, אל תקדים את המוחר, נגיע לזה. ויש שכל שבא לאדם בלא שום הקדמה. נראה בהמשך, רבנו, מה שאנחנו קוראים, רוח הקודש. קודם כל מבין, ואז הוא קבל את המילים כביכול? לא, הוא יודע, נגיד, מה זה רוח הקודש? רבנו אמר על הפסוק, יד ליד, יד ליד לא ינקה. הוא אומר, כשאני אתן שלום עליכם לבן אדם, הוא אומר לו, שלום, תן לו יד, אני יודע את כל הגלגולים שהוא עבר. זה לא ידיעה שעכשיו, זה פתאום... השגה. זה השגה, זה רוח הקודש. מה זה רוח הקודש? שבאם יודע את הדבר, משיג אותו בבת אחת. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, כדי שיהיה חידוש לכבוד, אוי, לא מסרנו דרישת שלום היום, לא ליהודה ולא, אז אנחנו, הפוך, דרישת שלום חמה, ליהודה ולבזיס ורן מאשקלון, ולחגי, ולגילד, ולשוקי, ולכל החברים שלנו. נזכרתי בכם, אה? כל השלבים. כן, הוא אמר לי שהוא לא רוצה את התוספת הזאת. הוא לא רוצה שיעלו עליו, שהוא ברסלבר. לא, סתם בצחוק, אבל בכל אופן, רציתי להגיד שבשביל רן מאשקלון שלו, וגם חגי דרך אגב, שהם לומדים את כל השיעורים, אז אני רוצה להגיד משהו חדש. הדבר החדש זה שכתוב פה, החור והקדם צרטני. זאת אומרת, השכל הזה שאנחנו קוראים לו רוח הקודש, שבו אדם יודע דברים בידיעה שלמה, ללא שום הקדמה וללא זמן, יש לנו אותו. יש לנו אותו, וככה נוצרנו. רק מה? בהתאם למה שאמרתי קודם, שאדם וחווה הם היו מחוברים. אז הייתה את הבחינת החור, בחינת קדם, מחוברים. ואז העניין של נסירה, כדי להביא לחיבור פנים בפנים, נכון? כך אמרתי קודם. גם בבן אדם, לפני שנולדנו לעולם, היה לנו בחינה כזאת שהנשמה משיגה הכל. וברגע שאדם בא לעולם, בא מלאך וסתרו על פיו, נכון? והוא שוכח, בבית עינימו מלמדים אותו את כל התורה כולה, והיא לא נרוע לראשי, נכון? ואדם צופה מסוף העולם עד סופו. זה סוג של רוח הקודש. בא לעולם, הוא נשאר רק עם השכל שהוא בחינת החור. וקצת היבובים של השכל שהוא בחינת קדם. אבל יש לו את זה. אנחנו נראה שזה נקרא שכל מקיף. ואנחנו נראה בהמשך ששכל מקיף, יש שכל שהוא מקיף שהוא קרוב אליך, ואתה מתחיים ממנו, ויש שכל מקיף שהוא בבחינת עיבור, זה נעלם ממך לגמרי. אבל הכל יש לך את זה. למה אני אומר את זה? כי הרבה פעמים אני אומר, איפה מי יכול לזכות להשגות כמו שהרי הקדוש? כבר זכית, באת עם זה. יש את הדאטה הזאת, או המאגר מידע הזה, קיבלת אותו כבר. רק אתה צריך למצוא איך להמשיך אותו לפנים. השכל הזה שאתה חי איתו, שנקרא שכל בחינת החור, זה רק צל קלוש של השכל העליון הזה. בסדר? יודעים איך רואים את זה? רואים שפעמים אנשים נדפק אצלהם המחיצה הזאת, החציצה הזאת נדפקת, אפילו אנשים לא ממשהו שבקדושה. זה יכול לקרות אפילו בהשפעה של חומרים הרסניים כמו סמים, זה יכול לקרות בן אדם שהוא, מחיצת הדעת שלו היא חלשה מעצמה כמו משוגעים, לא סתם הגמרא אומרת שמאז שנחרב בית המקדש, למי ניתנה נבואה? לשוטים וקטנים. למה ששוטה יהיה לו פתאום נבואה? כי המחיצה היא לא עובדת חזק, הוא יכול להתחבר פתאום, בלי להבין איך. הוא יכול לשאוב מידע מהמקום הזה של, של השכל של בחינת קדם. אבל העבודה שלנו, זה אחרי הנסירה הזאת, שאנחנו כבר נהיינו, העיקר השהייה שלנו והמציאות שלנו בשכל הזה של בחינת החור, להגיע לקרבה ולקדושה כזאת,
לחזור, לחזור ולהתחבר אל השכל של בחינת קדם. בחינת קדם, כן. אתם מבינים מה שאני אומר פה? זורים נפלאים. כאילו, מה זה, מה זה בעצם, איך נראה? לא, באמת, לפחות אני מתלהב. מה? איך נראה החיבור הזה באמת הסופי? חיבור הזה שבאם פתאום, השכל שלו מקבל הערה עצומה, והוא יודע דברים, הוא לא צריך... אנחנו, אתה רוצה לדעת מה? אתה צריך להכיר בן אדם, אתה צריך להתחיל לשאול אותו, מאיפה אתה, מה קורה אחי, מאיפה, מה, תספר לי עליך, ואחרי כמה שנים כולי על, ואולי אתה תכיר אותו. כמו משקפיים האלה בסוף. לא נחשב משהו אחר, בום, אבל הוא יודע הכל. פותח ספר, הוא יודע אבל זה משהו אנושי בהכרח, אנחנו כאילו, האנושיות, אתה יודע, זה ללמוד דבר דבר, תינוק, תינוק הרי, כמו שאמרת, הוא לא מלכת. אז אתה צריך, או, נכון, אז אפשר או להגיד לך שנכון, זה כאילו באמת שפע אלוקי. שפע אלוקי אפשר להסביר שני, בשתי אופנים. שפע אלוקי, שפע שמגיע מהאלוקים. שפע אלוקי זה המהות של השפע, זה שפע אלוקי. ואם אתה רוצה לקבל שפע כזה, אתה צריך באמת לעורר את הצד האלוקי שבך. וזה משהו, משהו בריא, ברור. זה בהכרח בריא לבוא, כאילו לראות מישהו ולדעת ישר את כל הגיבולים שלו וזה. זה לא הנקודה, זה סוג של הופעה. אבל ברור שזה, לא רק שזה בריא, זה הכרחי, ואת זה אנחנו נראה עכשיו. אבל אני רוצה, לא סתם מכיוון את זה להתחלה, כאילו. מה? לא סתם אין לי את זה עכשיו. נכון, נכון. הרב, אבל אמרת נכון שיש, כאילו נכון שהנבואה ניתנה לשוטים ולאיזה, כאילו, סתם, יכול להיות שאם אני אדם, כמו שאמרת, הגיע איזה מצד אחר. לא עכשיו שהוא מחשף או משהו כזה, סתם יקטגו את זה. גם מחשף, זה גם שם. אבל גם נכון, מצד אחר של מה שאני מפגן. אני חושב, באמת יהיה לו נבואות אמיתיות, בצורך הסתם. כן, ברור. עכשיו, דרך אגב, זה לא... באמת צריך לדעת את הידע הזה לצורך עניין, שפעמים טועים לחשוב שכל פעם שיש לו איזה גישה לידע העל, העל טבעי, העל אנושי, זה אומר על הקדושה שלו. זה לא בהכרח אומר על הקדושה שלו. יכול להיות שהוא משוגע, יכול להיות שהוא תמה. יכול להיות. אבל התכלית של כולנו זה כן להגיע אל הדבר הזה. ותכף אני אראה לך, תכף אני אראה לך למה. כן. בואו נתקדם. יופי. אומר רבנו, והתלהבות הלב נולד מחמת תנועת השכל. כי טבע התנועות שמוליד חום. נכון? מנוע שהוא מתנוע, הוא מתחמם. חץ שאתה יורה אותו, השפיץ שלו נהיה חם. נכון? התנועה היא מולידה חום. גם אנחנו כשאנחנו מתנועים, אנחנו מתחממים, הגוף מתחמם, נכון? אז טבע התנועות שמוליד חום, ולפי מהירות תנועת השכל, כן מוליד חום בלב, פי לפלאות. לא, כאן באיזה מהירות הוא זז. תכף אני אסביר לכם, זה נמצא על ידי שפע אלוקי, שהשכל נשפע לאדם במהירות, שאין צריך להשתמש בשום הקדמה, על ידי זה המהירות שהלב את הלב עולה תמיד מאליה. פי לפלאות. אז כשיש ציווי, בעלותך אל תנרות, אתה צריך להגיע למצב שהלב שלך מתלהב. אנחנו לא אמורים להיות יהודים קרירים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, חברים יקרים ואהובים. קמחי היקר. כל הסיבה שאתה לא היית איתנו בתחילת השיעור, אלא צפת, כי לא היה לך התלהבות הלב. עכשיו אני אגיד לכם משהו. התלהבות הלב זה לא צ'ופר. זה צורך בסיסי שלנו. בלי התלהבות הלב אנחנו לא חיים. זה נקרא לחיות. ומה זה גורם לנו? אם בן אדם לא זוכר להתלהבות בקדושה, זה כל הסיבה שבה הוא עושה עבירות. כי הוא רוצה להרגיש התלהבות. והעבירה, בגלל שהיא אסורה, אז מתלהבים עליה. אם זה המותר, זה גועל נפש. מה, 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 מה יש לו יצרה למכור? אין לו מה למכור. אבל כשזה אסור, אז יש מים גנובים עם טקו, נכון? ברגע שאומר לך, אסור לך להיכנס. אם הייתי אומר לכם עכשיו, אוי ואבוי למי שיפתח את הווילון הזה עכשיו. מה הייתם ישר? לא הייתם מפסיקים להסתכל על הווילון הזה. נכון? למרות שמה שיש מאחוריו זה שירותים בסך הכל. זה יצא לי טוב עם הנמשל. מה הקשר בין הלב למוח? וואו, יש קשר ישיר. רבן אומר שהתלהבות הלב זה תלויה במהירות תנועת השכל. אני אתן לך דוגמה, שאני תמיד נותן בשלב הזה, אני רוצה. תאר לעצמך בן אדם, כבחור ישיבה רגיל וממוצע, עייף, כי הוא הלך לישון מאוד מאוחר, כי הוא קם מאוד מוקדם, כאילו וזה, כן? ואז הוא עייף, הוא עייף, הוא תשוש ככה. עכשיו נגיד שהבן אדם הזה בבנותם מילה כרטיס לוטו. עכשיו פתאום מישהו בא ומבשר לו שהוא זכה ב-50 מיליון שקל. הוא עכשיו מאוד עייף. תראה, עכשיו דמיינו, בוא נעשה הדמיה של זה. הוא יושב ככה ואומרים לו, תשמע, אתה יודע, זכית ב-50 מיליון שקל, אז הוא יגיד, דבר איתי אחר כך, אני עייף מאוד עכשיו. נכון, לא יקרה ככה עוד אביה? אתה תראה אותו כמו אריה, מתגבר כאריה לעבודות בו.
למה? כי המוח ישר מתחיל לרוץ. הוא 20, 50 מיליון שקל, מה זה אומר? זה אומר שקנות בית, אנחנו נגיד, אתה יודע, מטוס פרטי, לא יודע מה, הוא אף כבר לסיבוב מסביב לעולם. אותו דבר, תראו אנשים שקוראים ספר מתח, בלילה, הוא במיטה, קורא ספר מתח, עוד פרק, עוד פרק, שום עייפות. למה? כי המוח שלו זז מהר, מעניין אותו לדעת מי הרוצח. ההתלהבות זה דבר בסיסי, אנחנו חייבים התלהבות, אנחנו יכולים לשרוד מצב שהוא ללא התלהבות, יכולים לשרוד, אבל אנחנו חייבים למצוא את הנקודת ההתלהבות שלנו בתורה. אנחנו חייבים לזכות לרוח הקודש. למה אנשים רואים סרטים? בפרט בימינו שהסרטים זה כאילו תמצית של טמטום. למה רואים את זה? כי זה זז, דברים קורים. מכוניות עפות באוויר, מתפוצצות. קורה, יש אקשן. בן אדם חייב אקשן, בן אדם רוצה אקשן, בן אדם חייב התלהבות. אם לא, אם הוא לא ימצא את ההתלהבות שלו בקדושה, ואם הוא יהיה קריר בקדושה, הוא יעזוב את הקדושה. הוא ילך לעבוד, כי מכסף יש לו התלהבות. ולא רק מכסף. כשהוא יבנה את הפרגולה, והוא יראה את הפרגולה בנויה, יהיה לו התלהבות מזה. אני בוחר דוגמאות שמתאימות לכם. כן? היה איזה בן של איזה רב ששאלו אותו פעם למה, שהוא יצא לעבוד, נהיה איש עסקים, וזה אמרו לו, אבא שלך כזה תמיד חכם, ואתה, למה יצאת לעבוד? אז הוא אמר, כי אף פעם לא ראיתי בעיניים שאבא שלי התלהבות, כשהוא למד גמרא, כמו שכשקנינו פעם מטבח חדש. ומטבח חדש, ראיתי אותו מתלהב, וואו, פה אז. אז הוא אמר, אז אם זה הדבר המלהיב, אז אני רוצה התלהבות גם. מבינים? אז זה ציווי. שתהיה שלב את עולם אליה, צריך להגיע למצב שהלב מתלהב. שלא יספרו לכם שיהודי צריך להיות קריר, קבוי, מסכן, צדיק ורע לו, מצטמק ורע לו. אם זה כאשר לסוגיות, אני מדוד. לא. אתה צריך להיות קטמה מעוברה. אתה צריך להבין אם היית במצב של קטמה, ששפכת על עצמך איפה, אתה צריך לחזור ולהיות בוער להשם. כגחלי רתמים. בסדר? זה מאוד יפה, ההסתכלות של רבנו, שהוא בעצם אומר לבני העולם, מה שאתם רוצים התלהבות, ובגלל זה אתם רודפים אחרי כל מיני דברים, ואתם עושים כל מיני חוויות אקסטרים, ואתם הם מוכנים הכל, רק לא את החיים המשעממים האלו, אתם צודקים ב-100%. הוא אומר, האנושות לא נבראה לחיים משעממים. אבל כשאתה מתלהב מדברים של מה בכך, שהם לא האמת, אתה משלם מחיר כבד. כי כאילו קנית על עצמך התלהבות מלאכותית. ויש לה מחיר. יש לה מחיר. גם לצאת ממנה יהיה קשה, כי... לא, לא, זה הסיבה שלצאת כבן אדם זה כמו גפרור. ראיתם נראה גפרור שרוף פעם? הוא התלהב. ועכשיו הוא נראה כזה. זה מה שקורה לבן שמתלהב מדברים של מה בכך. החידוש זה לעלות נר תמיד. החידוש זה באמת לזכות, לעלות נר תמיד, שההתלהבות של הבן תהיה תמידית, וזה רק בקדושה יש. מכירים שרב לב יצחק ברדיצ'וב, שהיה פעם, שהיה בחור, אז... הציעו לו איזה שידוך. אז הוא הלך לפגוש את ההורים. אז הם הזמינו אותו לארוחת ערב. אז החברים שלו בישיבה אמרו לו, תשמע רבנו, צמצם את ההתלהבות שלך, כי הוא היה, אתם יודעים שרב לוי יצחק ברדיצ'וב, הוא היה מתפלל בהתלהבות נורא, בכל הקולות, ולומד, הכל בהתלהבות, הוא היה בוער לשם ברמות אחרות. אז אמרו לו, תשמע, אתה עושה את רושם טוב, אז תצמצם את האור טיפה. אז באמת הוא בא והוא התנהג יותר ביישוב הדעת, בצמצום הדעת, לא יודע איך לקרוא לזה, וישבו ומאוד התפעלו ממנו גם, גם השבר וגם השוויגר, החמי וחמותו לעתיד, ואז הם ישבו לאכול. אתה בלב יצחק מברדיצ'וב. ואז בסעודה, באיזשהו שלב, הרבנית עשתה טעות, והיא הביאה צלחת מרק, והיא אמרה לו, תגיד, אתה אוהב מרק? קם כמו אריה, מה זה לאהוב מרק? מי אוהב מרק? מרק אוכלים, אני אוהב את השם מתברך, תחיל לצעוק. חמותו נברק, חמים אמר לה, תשמעי, הזהירו אותי מראש, זה ככה, זה... בסוף התחתן ברוך השם עם הקלה, והכל היום שלו, אבל... אנשים בוערים. על רב לוי יצחק בעצמו מסופר, שבערב סוכות הוא לא היה ישן כל הלילה, הולך הלוך חזור. היו אומרים לו, רבנו, לא רוצה לנוח לפני התפילה, איך אפשר לישון? תכף, ארבעת המינים תכף מנענים. לולב. איך אפשר להירדם? ובמוצאי סוכות גם הוא לא היה נרדם. כי הוא אומר, תכף חוזרים להניח תפילין. איך אפשר לישון? הרבים הוא בא ותלעשן כל סוכות. כל הימים של הסוכות. אי אפשר לא לישון כל הימים. סותר גמרא מפורשת.
הגמרא אומרת, נשבע שלא לישון... נשבע, אני יודע, אבל אתה לא שמעת את סוף המשפט. הגמרא אומרת, נשבע שלא ישן שלושה ימים, לוקה וישן. לוקה משום שבועת שם, כי אי אפשר לא לישון יותר משלושה ימים. אז כן, לא, הוא ישן קצת. אתה מאמין בבקשה שאתה שם. אתה לא... אתה מאמין לא? מה? אני מאמין. לא, אני מאמין לגמרא, אם הגמרא אומרת משהו, זה האמת. מה שכן יכול להיות, כתוב באמת, כתוב שבבית המקדש, כתוב, לא נתנו לעינינו שנת ולאפפנו תנומה, כל השבעה ימים של שמחת בית השואבה, שהיה בסוכות, אז הגמרא אומרת, איך יכול להיות, הרי כתוב שאי אפשר, אז הוא אמר, כן, היו סתם מנמנמים טיפה, שמים ראש קצת, יכול להיות שגם הוא היה קצת ישן ו... שמעתי, שהרי החבדניקים הם לא ישנים בסוכה. כן, אני יודע, טוב, בוא נתקדם, זה לא קשור אלינו כל כך. הוא לא יכול לצאת מהסוכה מהקדושה. טוב, אוקיי, יאללה. נראה, רגע, בהמשך ההלכה, באמת, אני מדבר בדיוק, עניין של רוח הקודש, זה עניין של סוכה. אז הבנו את הדבר הזה. עיקר יסוד החסידות, זה להפוק ממה שהיה לפני זה, זה לבוא ולהבין מה הכוחות שעובדים בבן אדם, ולא לנסות לשבור אותם ולרמוס אותם, אלא הפוך, להגיד לבן אדם, זה דבר נפלא, אבל אל תלך אחרי הפאטה מורגנה של התלהבויות רגעיות, שהמחיר שלהם כבד. בוא תלמד מה אתה מחפש באמת. בן אדם שהוא, אתם יודעים מה זה פאטה מורגנה, כן? יש תורה שלמה על פאטה מורגנה, ושאומר לפעמים אדם... לא, זה משהו אחר. זה משהו אחר. כן, פאטה מורגנה, שם הולך במדבר, ומרוב שהוא צמא, הוא רואה איזה נווה מדבר. מה הבעיה שלו שהוא צמא? לא, הבעיה שלו שבגלל החום והחוסר יישוב הדעת, והמצב המורכב שלו, הוא מדמיין דברים. אבל הצורך שלו בשתייה זה צורך שככה השם ברא אותו. אז גם אנחנו, הצורך שלנו בהתלהבות, צורך קדוש מאוד, קדוש מאוד. בכלל ידוע שעם ישראל הם משולים ללהבה, כתוב בזוהר, למה עם ישראל כשהם מתפללים הם מתנדנדים? אתם יודעים שהגויים לא מתנדנדים. בכנסייה עומדים, מתפללים, היהודי הוא מתנדנד. אז כתוב בגלל שנר השם נשמת אדם, זה כמו הלהבה של נר. אחרי השואה היו ככה, כאלה שהלכו לחלץ ילדים יהודים ממנזרים, ככה הם היום זהים, ילדים יהודים, הולכים לראות את ה... את הנערי מכה, נערי הכנסייה, ומי שמתנדנד, זה ידעו שהוא יהודי. לא, אני דבר בדיוק דוגמה של... של לורגל. היה אחד, אתה מתחילה מתחילה. חילונים יושבים בהייטק. בטח מתנדנד, לא, כי ההייטק לא מלאים אותו. אבל אתה תראה חילונים מלא פעמים, אני יכול להגיד לך את זה בתור... רגע, סוף המשפט, סוף המשפט. אתה תראה הרבה פעמים, אני בתור אחד שומר פעמים שיעורים לחילונים, אתה תראה חופשי. ולם שבחיים לא ראה, לא היה בשום תלמוד תורה או משהו שדומה לו, שהוא כאילו לומדים איזה משהו, אתה מתחיל להתנדנד, כאילו ברגע שזה מליב אותו. וגם אני ואתה, אם לא התחלת להתנדנד, סימן שעוד לא התחלת להתלהב. הלהבה עוד לא התחילה לבוא. אבל כשאתה לומד, יש דברים שמוטבעים, כמו רבנו אומר, אתה חוטף מכה, רבנו אומר שבאדם סובל כאב, הוא ישר נדבק באינסוף. הוא אומר, לכן הוא עוצם את העיניים. לא תראה יהודי חוטף, בן אדם חוטף מכה, הוא אומר, איי, תמיד זה, אך, נכון? יש דברים שמוטבעים בנו, לא תראה בן אדם מתלהב, הוא אומר, וואו, אני עכשיו מאוד מתלהב. איזו התלהבות אדירה אני מודה. התלהבות, הלהבה מתחילה לזוז, כן. אז למה שהילדים היהודים בגזרי סתם התנדדו מהרעות? לא סתם, הם מתפללים לשם. בתפילה כן, מה הם יודעים? שמו אותם בתור ילד קטן במנזר, הם לא יודעים שהם יהודים אפילו, אבל כשהוא מתפלל זה נראה אחרת מאשר תפילה של נוצרי. אתה מבין? אתה רואה גם יהודים לכל, התנועות בידיים, כאילו תמיד. נגיד, אומרים שתמיד הגויים הם צוחקים, יש להם בדיחה על היהודי, פעם שאלו איזה יהודי, איך מגיעים ל... יהודי הולך עם שני סלים כזה, ושואלים אותו איפה זה רחוב זה וזה. זאת אומרת, רק שנייה, מוריד את הסלים, הוא אומר, אתה הולך ישר, פונה ימינה. היהודים, משהו מזיז פה את הישות. רבנו אומר, צריך לדאוג שהשלב תהיה עולם מאליה. אז בואו נראה. אז הדרך להגיע להתלהבות אמיתית, זה שתנועת השכל, לפי מהירות תנועת השכל, זה מוליד חום בלב. זו הסיבה שכשיש משהו שאנחנו מתלהבים ממנו, אמרתי בדוגמאות של לב, ולכן סרט, ספר מתח, טיול, שאתה רואה דברים מעניינים. אם אתה תראה אקשן לידך, לא יודע מה, אפילו אנשים רבים מכות, פתאום בנם, נכון? לא מעניין.
זה מעניין, המוח זז מהר, הלב מתלהב. צריך לזכות שהמפגש שלנו עם הקדושה, המקור של זה, זה היה רק ככה. בגלל זה, זה שלפני שנולד, אדם נולד, לפני שהוא בא לעולם, אז הוא צופה בסוף העולם עד סופו, הוא זוכה לדברים אחרים לגמרי. וכשאנחנו באים לעולם הזה, אנחנו, נוצר החיץ הזה, נוצר הנסירה, שהיא מנתקת את הישות שלנו הרגילה, מהישות הזאת שנקראת קדם. אבל יש לנו שכל שקוראים לו שופנת קדם. יש לנו את זה. רק אנחנו צריכים לפתח חזרה את המערכת יחסים איתו, שהוא יחזור ויעיר בנו. ובזה תלוי כל ההתלהבות שלנו. מה שאדם לא מתלהב כשהוא... אם נחזור למה שאמרתי בהתחלה, שאדם הוא כאילו נפגש עם העברת מידע, אם זה לא מלהיב אותו, כי זה מידע. מידע זה כדי לדעת איך להתנהג. אם אני קורא עכשיו איזשהם הלכות, אבל אם הפכתי את זה לליקוטי הלכות ובא לי השגה, את הסוד של נטילת ידיים, פה אני כבר יכול להתלהב. אני אף פעם לא אתלהב מזה שאומרים לי שצריך לסרוך קודם את רגל שמאל ואחרי זה את ימין. ללבוש קודם נעל ימין ואחרי... אבל אם אני אבין את הסוד של זה, זה כבר פה, זה שם, שם זה... זה העץ חיים. שמה? רק תגיד בכל רם רבי עמוס שאולי ישמעו במיקרופון. עיין, פרש. מה לא? מה בעל שם? אה, שמת, איזה שכלולים. זה לא זה. אז אמר, טוב, אז אני עיין עוד פעם. גם לא. אז אמר, טוב, אז אני לא יודע. ואז הבעל שם טוב אמר, בסוף הוא אמר, כל מה שאמרת היה נכון. אבל זה לא פרח לילה, כי היה חסר ההתלהבות. כן, זאת אומרת, כשבעל שם טוב דיבר, זה היה כל האש כזה. ומזה הוא החליט, ככה לפי הסיפור, מזה הוא החליט לדבוק בו. באמת חזל אומרים, שיש, הגמרא בחגיגה אומרת על כמה סיפורים כאלה, שרבי יוחנן בן זכאי ועל רבי יהושע, שהם עסקו במעשה מרכבה, וירדה אש וסיבבה אותם, נכון? וכתוב, היו נקבצו כל מלאכי השרת, כמזמותי חתן וכלה, ישמוע, כאילו חתונה, יש חתונה. רבי שמעון כל ימיו לא פסקה אש מסביב לבית. זה תורה. הבנתם? לא פינת קפה. ששותים קצת קפה, קצת שוקו, קצת תה. אש, בוערת. אבל הפגיעה לבחינת שפע אלוקי הנעל, אומר רבנו, אי אפשר לבוא לזה, אלא יש כמה תנאים קלים. שיקדש את פיו וחותמו ועיניו ואוזניו. והן הן מאירים לו שפע אלוקי הנעל. זה פלא פלאות לראות את זה. תכף נראה שהדוגמאות שרבן נותן זה כמו איך שומרים על האיברים האלו. אבל באמת, אם תשימו לב ללשון שלו, הם מאירים לו שפע אלוקי. לפעמים אדם הוא כאילו, הגישה שלו לעולם, זה שהעולם זה רק דבר שצריך להישמר ממנו. ואז אני צריך לחסום את עצמי לגמרי. זה הגישה של הגויים, אני אלך למנזר, ואני אשב שם, אבל לא אפגוש את העולם בכלל. זה לא מה שרבנו אומר, רבנו הפוך, כל העיניים, אוזניים, פה, אף, זה הכל מאיר לו את השפע האלוקי, רק צריך לדעת מה אתה מכניס פנימה. וזה קשור לדבר שאני גם תמיד אומר אותו. הכלי שבו אנחנו רוצים לקבל את השפע האלוקי, באיזה כלי אנחנו רוצים לקבל את השפע האלוקי הזה? בלב? לא, רבנו לא דיבר פה על לב. זה יגיע אל השכל, אל הלב, בשכל. אז יש לנו איבר שקוראים לו מוח. והבעיה באיבר הזה, זה שהוא איבר נסתר, והוא נמצא בתוך הגולגולת. ולכן נדמה לנו שאין לנו שום שיג ושיח איתו. הוא כאילו... המוח. אם אדם ילך למסעדה, וירצה לשים קטשופ, רחמנא ליצלן, על הצ'יפס שלו, ויהיה חור קטן בבקבוק של הקטשופ מהצד השני, וכשהוא ייתן לחיצה, יש פריץ לו שפריץ קטן של קטשופ על האף. לא נעים. מה הוא יעשה? ישר ינקה את האף. אין מצב בעולם שהוא יישב אפילו 5 דקות ויגיד, טוב רגע, אנחנו נהיה באמצע שיחה, בוא נגמור קודם את השיחה, ואחרי זה ננקה את הקטשופ. אין כזה דבר. אבל המוח שלנו, בגלל שהוא איבר נסתר, נדמה לנו שאפשר ללכלך אותו, וכאילו לא קרה כלום. ואיך מלכלכים את המוח? יש איברים שמוליכים אל המוח. העיניים מוליכות אל המוח,
האוזניים מוליכות אל המוח, האף מוליך אל המוח, הפה. לא. לא? לא. וזה העבודה השלמה שצריך, אם אתה מבין שהכלי, תראו כמה זה יפה. אנחנו מחפשים התלהבות, רוצים התלהבות, מתלהבים שטויות ונופלים ומשלמים מחירים. ובר הבן אומר, אתה רוצה התלהבות אמיתית, אתה צריך להשיג מקיפים. אבל אם אתה רוצה להשיג מקיפים, אתה חייב לדאוג לניקיון המוח שלך. אתה לא יכול להתנהג בהפקרות לגבי המוח שלך. וזה מורכב מאוד, זה מאוד מאוד מורכב. אנחנו נראה עכשיו, אנחנו נתחיל להתקדם עם זה, אנחנו נראה עד כמה זה מורכב, אבל זה העבודה שלנו, לא יעזור כלום. צריך לקדש את פיו, חותמו, אוזניו ועיניו. אומר רבנו, איך מקדשים את הפה? היינו שישמור את עצמו מלהוציא שקר מפיו. איך מקדשים את הפה? הפה זה אמור לדבר רק אמת. רבי שמעון פעם אמר שבזוהר פעם הוא אמר שהוא תמה על הבריאה של השם, ברך הוא חוברה לבן אדם רק פה אחד, שבאותו פה שהוא מדבר דברי תורה, באותו פה הוא גם מדבר לשון הרע. שזה לא יכול להיות, ואז הוא אמר, בחצי בדיחות, שאם היה לו שניים, אז אולי הוא היה מדבר פי שתיים לשון הרע. אז לכן ברור אחד. אבל באמת זה דבר מופקע ועזוי. איך אותו פה? פה זה אמור להיות איזה צינור של התגלות של הנשמה שלך. שאמור להביא רק טוב בעולם, דברי חיזוק, דברי תורה, דברי דיבורים מהתכלית, דברים שמעוררים את המוח לשכל האלוקי. וכל כל ההפך זה שקר. כל ההפך זה שקר. זאת אומרת, ברור, מי מדבר על שקר ממש, שרבן אומר שלא יוציא שקר מפיו, אבל כתוב מדבר שקר תריחה. שקר ממש, להגיד על עץ שהוא אבן וכדומה, זה דבר מגונה מאוד, אבל זה פחות פוגש אותנו. כן, אבל יש הרבה דיבורים שהם שקר. לפעמים אפילו אדם אומר, בוא נתחיל מהקל אל הכבד. או מהכבד אל הקל, אתה לא יודע מאיזה צד מסתכלים על זה. יש לפעמים שקרים שאדם הוא משקר אותם, כאילו, בשביל למנוע אינימות, בשביל להגל פינות. נכון, יש אומרים שקר לבן. אין שקר לבן, יש רק שקרים שחורים. אם זה שקר, זה שקר. כן? סיפרתי לכם כמה פעמים, שפעם היה לי איזה שיעור באיזה מקום, אז אחד, למדנו את זה. אז היה שם אחד שאמר, אני אף פעם לא משקר. והחברים שלו אמרו, הרב, באמת, הוא אף פעם לא משקר. הוא מפסיד כספים בעבודה והוא לא משקר. אמרתי לו, קודם כל אשריך. עובד? כן, אני לא אתפלא, אתה יודע, אם יהיה לנו מניעות כאלה. לא, מה? כל טוב, זה לא אישי, אל תלחץ. אמרתי לו, קודם כל אשריך, בפרט שהחברים שלך מעידים עליך, זה מראה שאתה רציני. אבל, שיעורי בית לשיעור הבא, זה היה פעם בשבועיים השיעור, או פעם בשבוע, לא זוכר. מה זה? הוא משהו לא משקר בכלל. כן. וגם החברים שלו אמרו עליו שהוא לא משקר, ואמרתי, קודם כל אשריך, יפה מאוד, אבל שיעורי בית לשיעור הבא, תבדוק במשך השבוע אם שיקרת או לא. אז באמת בשיעור הבא הוא אמר לי, תשמע, זה מדהים, קלטתי את עצמי משקר כל הזמן. אמרתי, אז הוא אמר, הוא היה באמצע לעשות משהו, איזה מישהו מתקשר אליו, אין לו זמן עכשיו, אז הוא אומר לו, אני עם מישהו, אני לא יכול לדבר איתך. פתאום הוא קלט, מה זה עם מישהו? אני שקר, גמור. מבינים? גם בשעה. מה? נרגיב על... לא, זה חוסר דיוק, זה לא שקר. לא. לא, זה אני מדבר ממש שקר, שמסיבות לא הולמות, אתה, בן אדם משתמש בשקר כדי להקל על עצמו אי נוחות זמנית. גם זה כן, נרגיב על מקום להגיד 46, אני כבר אגיד... לא, זה לא שקר. מה זה לשלום מפני השלום? או, באמת מה כתוב? משנים מפני השלום, לא כתוב משקרים מפני השלום. שם זה, הבנתי, השאלה טובה. השינוי הוא אומר ככה, ככה גם מבואר בליקוטי הלכות, יש אמת ויש אמת לאמיתה, יש אמת יותר עמוקה. ולפעמים יש אמת שכלפי האמת לאמיתה זה בעצם שקר. למשל, אם אשתך עכשיו קנתה שמלה חדשה והיא מאוד מאוד שמחה בה. והיא שואלת אותך, מה אתה חושב על השמלה? ואתה חושב שהשמלה מכוערת. אתה אומר, מכוערת מאוד. כאילו אמרת האמת, אבל בפנימיות זה לא אמת להחליש בן אדם, זה לא אמת לרמוס בן אדם, אתה מבין? כתוב על
נו, אבל זה אמת. אני מבין. אבל אני אז בטלפון אז הוא אומר לו, אז אני אמוד מישהו. אז הוא יכול להגיד לו, אין לי זמן עכשיו לדבר. נכון? אין לי זמן לדבר, זה לא פוגע. לא, אבל אם עכשיו הוא תפס לו, זה סתם. לא, זה סתם, זה שקר. תבין אבל את הנקודה של אמת ואמת לאמיתה רגע. האמת לאמיתה, המשנים מפני השלום, זה שיש דבר יותר עמוק. יש אמת יותר עמוקה שאתה חייב לכבד אותה. אתה חייב להתחשב בה. פעם היה איזה בחור ישיבה שנכנס לזה גמד, או הוא הלך ברור, היה איזה גמד, הוא תפס לו וירים אותו, ברוך אתה השם אלוקנו מלך מה משנה הבריאות. מה לא אמת? כתוב בהלכה. מה שלא אמת? איזה רב, הוא שאמר, זה תלמיד חכם שאין בו דעת נבלה טובה ממנו. לא, אתה צוחק, זה לא מצחיק. הוא עשה את זה? לא יודע, סיפור אמיתי, מה זה משנה, חבר'ה, לא להתייחס לתפל ולא... בואו נתייחס לעיקר. הנקודה היא שהאמת זה דבר שצריך באמת להתבונן. מה האמת? מה האמת לאמיתה? כן? אבל... לא להוציא שקר מפיו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, יש לפעמים שאדם אומר דבר שהוא, הדיבור התוכן שלו הוא אמת, אבל המהות שלו זה שקר. לפעמים אדם יכול להגיד, אתה יכול להגיד דיבורי אמת, עכשיו, הארי הקדוש אומר כמה, אתה יוצר איזה מין הדמיה כאילו שאתה בקיא בכתבי הארי, אז אמרת דברים שאמת, אבל זה שקר. אתה שקרן, כן? גם על לשון הרע, למשל, בזוהר הקדוש כתוב שזה זה סוג של שקר. לכאורה זה לא שקר, שקר, הוצאת שם רע זה שקר, לשון הרע זה דברים אמיתיים, אבל זה שקר להוציא דיבורים כאלה. אתם מבינים? אותו דבר המרגלים, עוד מעט נראה את הפרשה של המרגלים, נכון? הם באו ואמרו, ארץ צוחקת יושביה, ראינו ענקים וזה, אמרו הכל אמת, נכון? אבל זה לא אמת, זה שקר לבוא ולהחליש את עם ישראל, כשהשם יתברך איתך, מה זה משנה איזה גובה האויבים שלך? שהוא גם 300 מטר גובה, מה זה משנה? אתם מבינים מה שאני רוצה להגיד? אני רק רוצה לומר ולהבהיר ולחדד שהעניין של השקר זה דבר מורכב. אתה יכול כאילו להיצמד, יותר, אתה יכול להיצמד כאילו לטקסט שהוא אמיתי, אבל יש עדיין מצב שאתה אומר אותו ממקום של שקר. ולא יעזור כלום, אתה חייב להיות עם היד על הדופק, וכל הזמן להיות במודעות מה אתה מוציא מהפה שלך. יש אנשים כאלה שהם, זה מאוד מצחיק, כי זה גם לא עוזר. אתם מכירים, יש אנשים שהם מספרים, יש בשיחה עם מישהו, והם שוטלים כל מיני נקודות שמפארות את עצמם. כאילו הם מראים שיש להם קשרים, יש להם זה, לא יודע כל... אתם מכירים את הדבר הזה? שבא אומר, שמע, נסעתי שבוע שעבר, הייתי בזה, היה לי פגישה עם הרב הראשי, כי הוא חבר טוב שלי, כן? אני נותן דוגמאות עדינות. כן, לא משנה, אבל אתה מבין, כאילו כמו בן אדם יוצר כאילו שהוא מקושר, או כאילו שהוא לא יודע מה. אז תשימו לב, אנשים, שנייה, אנשים מעריכים אנשים כאלה? בדרך כלל הוא נראה מגוחך. זאת אומרת, כוון, השקר, וגם אותו דבר, שקרים אף פעם לא פותרים, אדם נותן שקר, שקר קטן, הוא צריך אחרי זה לפרנס אותו בשקרים גדולים יותר ויותר. האמת היא תמיד יותר טובה ויותר נכונה. כן, מה אומר רבי עמוס? רק נזכרתי שהיה פעם, לפני כבוד המקום הזה, לא נגיד את שמו, אחד מחשובי פוליטיקאינו. יש כאלה? מהחשוב, מהנחשבים. מהנחשבים, או. מהנחשבים, הפורסמים. נו. הוא דיבר על איך ששואלים איזה פוליטיקאי על לא עלינו להספיד איזה מישהו, איזה אדם חשוב שנפטר. אז אמר, זה מגולק לשלושה חלקים. אתה מתחיל במנוח, אתה ממשיך המנוח ואני, ומסיים באני. כן. כן, פוליטיקאים ושקר זה דבר שהולך יפה בה. לא, הוא פרטו הודעה בזה. אתה יודע, כן. יש בדיחה באנגלית, שאומרת, מתי אתה יודע שפוליטיקאי משקר לך? לא. כשהוא מזיז את השפתיים. אז זה קדושת הפה. היינו שישמור עצמו מלהוציא שקר מפיו. ויהיה לו יראת שמיים, שהיא בחינת חותם, שהוא בחינת חותם, בבחינת והריחו ביראת השם. מי שהיה איתנו עד כאן בתורה ב', אז הוא לא צריך ביאור, מי שלא, שיעיין ביוטיוב. העניין של האף, זה קדושת האף, זה תלוי בעניין של יראת שמיים, וקשור ישירות לעניין של קדושת הברית. כמה שאדם הוא יותר ירא שמיים, הוא יותר זוכה לטהרה, לקדושה, ואז החוש ריח שלו יותר, נכון? קודם כל גם בגשמיות הוא מריח יותר טוב, וגם ברוחניות, והריחו ביראת השם.
הרי זה כתוב על משיח, שהוא יהיה מורח ודיים. יבואו לפניו שניים לדין, אז הוא לא יצטרך להתחיל לשאול, שכל אחד יתחיל לספר את השקרים שלו. הוא פשוט יריח מיד מי ה... מי ה... מי הצודק ומי ה... וזו תכונה כל כך חשובה. הרב, איך שומרים אותם? איך, כאילו, מה... נשמרים מניעוף, יש תורה בתורה למד ב' בחלק שני, רבנו קורא זה הבחינת משיח של הבן אדם, שאדם... הוא אומר ככה, כי כל אחד, ודע, שכל אחד ואחד צריך לשמור את בחינת משיח שיש לו. זה גם בלבול שאנשים חושבים שזה משיח, כי באמת לכל אחד יש בחינת משיח. וצריך לשמור מאוד, שלא יתקלקל בחינת משיח שלו. ועיקר הדבר שבו תלוי בחינות משיח, הוא שמירה מניעוף. כי משיח הוא בחינת חותם, בחינות רוח הפנו משיח השם, וניעוף תלוי בחותם, כמו שכתוב, לא תנאף. ואיתה במדרש לא תהנה אף. וצריך לשמור עצמו מאוד אפילו מריח ניעוף. כי הוא פוגם בבחינת משיח שלו. שהוא בבחינת חותם. פלא פלאות. כל אחד יש לו בבחינת משיח שלו. עם הבחינת משיח של עצמו, לפחות את עצמו הוא יכול לגאול מהגלות. זה נראה כל כך הניעוף קשור לעבר אף כל כך. זהו, כאילו. לא נראה לך. אתה כאילו, אתה חולק. אתה חולק על רבנו ועל רבי שמעון ועל כל התורה כולה. לא נראה לי. כן, לי. מי זה לי? אז הוא אומר פה, באמת פה, בדיוק, יש, אתה צריך להבין את ההבדל בין פנימיות התורה לחיצוניות התורה. מה אתה חושב, ניעוף, למה קשור ניעוף? למוח, נכון? איפה יש ניעוף? ברור שהעבירות עושים אותם לא עם המוח, אבל הכל זה בראש, נכון? אז רבן אומר שיש כל מיני חיבורים למוח, שאנחנו לא מבינים על מה כל חיבור אחרי. עכשיו, לא ידענו עד עכשיו שהחיבור של הפה למוח הוא תלוי באמת. ברגע שבא מתחיל לשקר, החיבור פה-מוח מתקלקל. אז גם אף, חשבנו שהאף שלנו נועד כדי לריח המבורגרים ופיצות. נכון? חשבת שבשביל זה יש אף? לא. הגמרא אומרת, זהו דבר שהנשמה נהנית ממנו ולא הגוף, זה הריח. כל הנשמה תהיה... אבל אומר, זאת אומרת, תבין, שנכון שאם אהבת גם מריח המבורגרים ופיצות בעוונותיך. אבל עיקר השימוש של האף זה להריח ועריכו ביראת השם. זה להריח את המציאות, דיברנו על זה בתורה ב' מי שזוכר, שאנחנו אומרים הרבה פעמים, זה לא מריח לי טוב הסיפור הזה. משהו כאן לא מריח לי. מה אתה מתכוון? זה לא ריח גשמי. נכון, יש איזה משהו כזה שבן אדם, וגם בגלל שהחוש ריח הוא קשור לנשמה, זה בעצם האפשרות היחידה שלנו להתחבר לדברים שאנחנו לא יודעים להגדיר אותם. כמו שאנחנו לא יודעים להגדיר את הריח. מה נותן ריח בדבר מסוים? מה זה הריח הזה? חלקיקי ריח, מה קורה שם? ולאן זה מתחבר באף בכלל? אתה נושם את זה, לאן זה הולך? אז החוש ריח זה דבר מאוד משמעותי, כי הוא מאפשר לנו להתחבר לדברים שהם מעבר להשגה הפשוטה שלנו. כאילו המנגנונים האחרים של, נגיד אוזן, נשמע קולות, אנחנו יותר יכולים להבין, יש ממברנה באוזן שמעבירה תדרים, ואומרים שזה גם פלא פלאות. אבל האף זה, ורבנו אומר לנו שיש בחינה של משיח לכל אחד. יש לו את היכולת להריח דברים עליונים. יש יכולת לעיניים לראות דברים עליונים. אתם יודעים שהרבי מפיאסצנה, בבני מחשבה טובה, הוא כותב, שמה שאדם רואה מראות רוחניות, זה בעיניים הגשמיות. צדיק שרואה מלאכים, עפים, נשמות, זה הכל בעיניים הגשמיות. הוא אומר, זה רק תלוי... זה כמו שבאדם שאנחנו, אתה רואה באדם שהוא עיוור. יש לו עיניים, רק הם לא רואות. משהו, יש נתק בין המנגנון הראייה לבפנים. באדם שרואה לא טוב. זה גם, כאילו מה, אתה מבין? תלך עם זה הלאה, כמה שבן אדם הוא יותר מזוכח, הראייה שלו רואה דברים מוכנים. ככה הוא כותב. הוא אומר, הוא נותן בתור דוגמה, לא יודע אם הדוגמה הזאת תדבר לכולם. הוא נותן בתור דוגמה, הוא אומר שאתה רואה לפעמים באדם שיש לו פנים שחורות, באדם שיש לו פנים מהירות. אז הוא אומר, זה לא דבר גשמי. אם תיקח עכשיו ותמדוד את רמת הקרינה מהפנים שלו, זה לא. זה ראייה רוחנית, שיש אותה כמעט לכל בן אדם, שהוא יכול לראות לפעמים באדם שיש לו פנים אפלות. לא יודע, צריך לראות באדם שעשה הרבה הרבה עבירות, והוא כאילו, אתה רואה פנים שחורות כאלו. ואחד שיותר תמים ויותר זה, אתה רואה פנים מהירות, אתה רואה עיניים מהירות. הלו, אתה איתי? אותו דבר גם בחוש הריח. אותו דבר, יש דברים, יש בן אדם אחד, הוא לא מריח פה שום בעיה, אני לא מבין. מה הבעיה? ויש אחד שהוא מטון, ממרחק מריח. הזכרנו גם בתורה את
את בסיפור של שבתאי צבי, ששאלו את הבעל שם טוב, איך זה יכול להיות שהיו רבנים שאמרו משיח והלכו אחריו, היו רבנים שמיד אמרו זה שקר גמור, יצאו נגדו בכל הכוח. אז הוא אמר, אלה היו זהירים בתפילת מקווה, ואלה לא היו זהירים בתפילת מקווה. הוא אמר, אלה שהיו טובלים במקווה, והיה להם קדושה, הם הריחו. כי באמת היה קשה לשים את האצבע, בנן תלמיד חכם, מתפלל בעריכות, מרשים, היה כותב שירים נפלאים בקדושה, כל הדברים נפלאים. אבל מי שהיה לו חוש ריח, ריח שאין פה ריח, אין פה ריח של קדושה. חוש ריח מאוד מאוד חשוב. מה השעה עכשיו, דרך אגב? אוי, אבל לא, אני רוצה להתפלל מנחה. אז טוב, חברים, התורה הזאת, תכף אני אענה לך על השאלה. לא שאלה, סתם. מה אתה אומר? זה פסוק כי באפם אבוי, שזה חפי צבאים אומר, כאילו, יש עונה רבה, שאם מדברים על מישהו, ומישהו מעקם את האף. גם הקימת אפו, זה יכול להיות דבר קשה מאוד. אז עד כאן, חברים, חברים שפה וחברים שבבית, נמשיך בעזרת השם בלי נדר שבוע הבא. זה תורה. התורה הזאת זה לא רק ללמוד אותה, זה לעשות סדנה. להקדיש חודשים על כל דבר, בן אדם יכול ללכת עם העניין הזה של שמירת הפה. כן, בעזרת השם. בשבוע. של שמירה, נעשה סדנה על שמירת הפה, אחרי זה שמירת החותם, ממש דברים שצריך לעבוד איתם. רבנו לא גילה לנו את זה, כאילו כדי שנשמע את זה ונגיד, איזה יופי, וואו. טוב, עד כאן, להתראות, חברים.